דלקת עור ממגע, או מה שנקרא קונטקט דרמטיטיס. אז קונטקט דרמטיטיס זה אינו מצב של רגישות יתר לחומרים ספציפיים הבאים במגע עם האור. הדבר יכול להיות מגוון אדיר של תכשירים, כגון תכשירי איפור, תכשיטים, מוצרי אור, גומי, חומרים כימיים, חומרי ניקוי וכו'. הבחנה מתבססת על טסטים למציאת החומר המגרה, ונראה אור בצקתי ומתקלף במצב של טסטים, זה מצביע על הגירוי, על בעצם אלרגיה. אז הטיפול בקונטקט דרמטיטיס הוא לרוב טיפול מקומי במשחה ומניעת המגע העתידי עם הגורם המרגש. טיפול עמוק יותר אינו טיפול אנטי אלרגי שמורכב מכמובן תוכנית תזונה ספציפית אנטי אלרגית וצמחי מרפא מסוימים כדי לאזן את תפקוד מערכת החיסון ולמנוע את הרגישות יתר הזאת.